שלום לכם, אנחנו בפודקאסט של חכימא, סיפורים ורוח מחכמי המזרח, הסקטים בנושא סיפורי חכימא לילדים. ואיתי נמצאת הבת שלי, האהובה שלי, איילה כהן. שלום איילה. שלום. מה שלומך? בסדר. סיפרת לנו שאת אוהבת סיפורים, שיפעים בשולחן שבת אבא שלך מספר סיפורים, והיום נחבר שני סיפורי גנבים. מה את אומרת? שמה כן. מעניין? כן. אוקיי, אז נשים לנו שני סיפורים אחד ליד השני ונחשוב עליהם ביחד. אז סיפור ראשון הוא סיפור שקורה לבן איש חי. את יודעת מי זה? כן. חכם אסף חיים, נכון? כן, יש לנו המון סיפורים שלו בבית. נכון, נכון. הוא איש, הוא רב גדול והוא מלווה אותנו הרבה, אנחנו מדברים עליו הרבה ולומדים את התורות שלו וסיפורים שלו. והוא היה איש מאוד חכם. ויום אחד קורה סיפור בבגדד. סיפור מאוד מעניין בבגדד. תגידי, שמעת פעם על בגדד? כן. מה שמעת למשל? כל מיני דברים. מה למשל? מה את יודעת על בגדד? נגיד שיש שם נהר גדול, נכון? כן. ויש שם ישיבה גדולה, מדרש בית זילחה. נכון. מי נולד שם בבגדד? את זוכרת? סבא וסבתא שלי. נכון. סבא סלח וסבתא נג'יה נולדו בבגדד ועלו לארץ. אז הסיפור הוא כזה, יום אחד אדם הולך בשוק של בגדד ורואה מטבע על הרצפה. בימים ההם אנשים היו עניים, מטבע זה דבר נפלא. הוא מיד רץ להרים אותו ולקחת אותו. אבל פתאום מישהו שם ממרחק צועק, זה שלי, זה שלי, זה המטבע שלי. והאיש מוצא אומר, אני לא יודע אם זה המטבע שלך. איך אני יכול לדעת? אני מצאתי אותו, אני רוצה אותו. והשני צועק, זה המטבע שלי, תחזיר לי אותו, תיתן לי אותו. ומחליטים ללכת לרב שיפתור את הבעיה. הם הולכים לרב, לבן איש חי. והבן איש חי שומע את הסיפור של הראשון. והראשון אומר, לא יודע, מצאתי מטבע בשוק, הוא שלי. והשני אומר, לא, המטבע הוא שלי, הוא נפל לי שנייה לפני והוא שלי. אני אגלה לך בסוד שהשני היה רמאי, שקרן. הוא רצה את המטבע, למרות שהוא לא היה שלו. באמת סיפור מסובך. אבא, אבל זה מאוד מסובך. איך ידעו של מי המטבע? זאת באמת שאלה מסובכת. והבן איש חי, שהאיש חכם, ניסה לחשוב מה לעשות. בתוך המטבע, על המטבע, לא היה שום סימן. אז איך אפשר לדעת של מי המטבע? ואז עלה לו רעיון בראש. הוא ביקש משניהם לצאת החוצה. לשבת במבואה. ואז הוא הסתובב בתוך החדר ודיבר בקול. והוא אמר לעצמו, אוי, איך אני אפתור את הבעיה? איך אפשר לדעת של מי המטבע? אוי! וככה הוא אומר בקול, יש במטבע סימן, יש פה חור. אז מי שזה שלו בטח יודע שיש בו חור, אז אני אשאל, מי יודע אם יש סימן במטבע? ואז מי שזה שלו יגיד, אבא, אבל הוא בכוונה אמר בקול? בטח, הוא אמר את זה בקול, כדי שמי שרמה ישמע. שניהם נכנסו. אז הוא אמר, תגידו, אולי סימן, הראשון, זה שמצא את המטבע האיש ישר. הוא לא היה רמאי. אז הוא אמר, לא, אני לא יודע שיש שום סימן במטבע. אבל הרמאי רצה את המטבע. אז הוא אמר, כן, כן, נזכרתי עכשיו שיש במטבע חור בדיוק שם בפינה. מאיפה בא לו הרעיון הזה, איילה? בגלל שהוא שמע אותו אומר, אז הוא רצה לזכות במטבע. רצה לזכות בה שלא כדין, לא לפי מה שבאמת. ואז הבן איש חי חייך, הוציא את המטבע מהכיס. הוא אמר, תראו, למטבע הזה אין שום חור. ולכן, כנראה המטבע שלך נמצא במקום אחר. את המטבע הזה, אני נותן דווקא לאיש הזה. מה את אומרת על החוכמה של הבן איש חי? זה טוב, כי הוא באמת יודע, כי עכשיו הרמאי, הוא רוצה את המטבע הזה, הוא אומר משהו שלא נכון, ואז זה דווקא נותן עובדה לאחרים. נכון, נכון. אני חושב שהבן איש חי הבין שהרמאי כל כך רוצה את המטבע, שהוא לא רק רימה פעם אחת, הוא ירמה עוד פעם. הוא רימה, מתי הוא רימה בפעם הראשונה? שהוא אמר שזה שלו. נכון, ועכשיו הוא מרמה בפעם השנייה, שהוא שומע שיש סימן, אבל זה לא סימן אמיתי, אז הוא יפסיד את הכל. זה סיפור אחד. הסיפור השני, הוא בכלל נמצא בטריפולי, בלוב, במקום אחר, אחר לחלוטין, והאיש המיוחד שעליו נדבר, קוראים לו הרב אליהו חזן. חזן היה איש
גם רב גדול ושדר, שדר, זה אדם שמסתובב בכל מיני מקומות ואוסף כסף לעניים וישיבות. והוא ישב בלוב, הוא היה שם רב תקופה ארוכה. ויום אחד מגיע אליו סיפור מאוד מעניין. הסיפור הוא כזה. שלושה יהודים, סוחרים, הגיעו לטריפולי. שפעם לא היה בנק איילה. אז אם היה לך כסף, או שנתת למישהו לשמור עליו, או שהכבאת אותו באיזשהו מקום עד מוצאי שבת, כי בשבת לא מתעסקים עם כסף. אז הם עמדו ליד עץ, ליד טריפולי, בשערי העיר, ואמרו, אנחנו לא יודעים למי לתת את הכסף לשמור, אולי הוא ירמה אותנו, נחביא אותו. חפרו בור, ושמו את הכסף של שלושתם בתוך האדמה ליד העץ. והם אמרו לעצמם, הם עשו תנאי, שאף אחד לא הולך לקחת את הכסף בשבת, ושבמוצאי שבת הם ייפגשו שלושתם ליד העץ, יחפרו ויקחו את הכסף וימשיכו. במוצאי שבת הם הגיעו, ולא, אל תשאלי מה קרה. מה קרה? הבור היה חפור והכסף נעלם. הם מיד התחילו לריב, כי כל אחד האשים אחד את השני. אתה השם, אתה גנבת, אתה גנבת, אתה השם. לא ראיתי אותך בצהריים, איפה היית? ואתה הלכת כאילו לישון, אולי הלכת לחפור. הם התחילו בלגן, והם התחילו לריב מכות. והשומרים שראו אותם מיד לקחו אותם אל הקאדי. מה זה קאדי? קאדי זה השופט של המוסלמים. טריפולי היא ארץ, היא עיר בארץ ערבייה, בארץ לוב. ושם יש קאדי, אז הם הביאו אותו לקאדי, והקאדי מקשיב. והראשון אומר, הוא גנב לי, הוא לקח לי, והשני אומר, לא, זה הוא גנב לי, הוא לקח לי, והשלישי מוסיף אליהם. והקאדי לא יודע מה לעשות. אז הוא אומר לעצמו, רגע, שלושתם יהודים, שילכו לרב, שהרב יפתור להם את הבעיה. אז הם הולכים לרב חזן. רב חזן, הם נכנסים שלושתם, מספרים את הסיפור. והראשון אומר, זה לא אני גנבתי, והשני אומר, זה לא אני גנבתי, וגם השלישי אומר, זה לא אני גנבתי. הוא אומר להם, תשמעו, אני באמת לא יודע. תחזרו לקאדי. הם יוצאים, הולכים איזה 30-40 מטר, ומיד הוא צועק להם, בואו, בואו, תחזרו. למה? חכי. אז הם חוזרים, ואז הוא שומע את הראשון, והראשון אומר, זה לא אני גנבתי. ומה השני אומר, איילה? זה לא אני גנבתי. והשלישי? לא אני גנבתי. והרב אומר, האמת היא שאי אפשר לדעת. תלכו לקאדי. אז למה שוב ללכת לקאדי? זה באמת, כי זה, אני לא יודע איך לפתור את הבעיה, אומר רב חזן. ואז הם הולכים. הם הולכים 20, 30, 40 מטר, ואת לא תאמיני מה קורה. הרב קורא להם שוב, בואו, בואו לבית הדין. למה הוא קורא להם שוב פעם בחזרה? פעם שלישית כבר, והם נכנסים. ואז הוא מקשיב לראשון, מה הראשון אומר? זה לא אני גנבתי. והשני אומר? זה לא אני גנבתי. והשלישי מה אומר? זה לא אני גנבתי. ואז הרב אומר, תראו, אני הקשבתי לכם שלוש פעמים. אני באמת לא יודע. הוא לקח דף, הוא כתב כל מיני דברים, קיפל את הדף, שם במעטפה, חתם אותה ואמר, קחו את המעטפה הזו, תיתנו לקאדי ותגידו לו שאני באמת לא יודע. והם הלכו. וכשהם הגיעו לקאדי, הקאדי פתח את המעטפה, הסתכל, והיה כתוב שם שהראשון הוא הגנב. הוא מיד צעק על הראשון, גנב, גנב! הרב אומר שאתה זה שגנבת. והאיש אומר, כן, כן, סליחה, אני רימיתי, אני שיקרתי, אני אחזיר את הכסף. הוא החזיר את הכסף וגם שילם קנס. אבל איך הרב ידע? שאלה מעולה, גם הקאדי לא ידע איך הרב ידע, אז הוא הלך אליו. הקאדי הלך לרב ואמר לו, תגיד, אתה חכם, זה ברור. אתה גאון, אתה פתרת את התעלומה, אתה משהו. אבל איך פתרת את הבעיה? הרי זה רק גרסאות, אין שום ראיות. כל אחד אומר שהוא לא גנב, אז איך ידעת? ואז הרב חזן אמר לו, תראה, כשהם נכנסו אליי, אז ראיתי שהראשון נכנס לאט, גורר רגליים. והשניים האחרים נכנסים רגיל. אמרתי לעצמי, אולי הראשון קצת צולע, אולי יש לו בעיה ברגל. כשאמרתי להם שאני לא יודע מי הגנב, ושהלכו לקאדי אליך, אז הראשון פתאום נהיה לו צעדים מהירים. הוא יצא. אמרתי עצמי, רגע, אז אין לו בעיה ברגליים. קראתי שוב. אז שוב הוא נכנס עם רגל מאוד, הוא גרר רגליים. וכשאמרתי ללכת לקאדי, הוא הלך מהר. וככה הבנתי שבעצם אין לו שום בעיה, פשוט. כשהוא נכנס אליי, הוא מפחד שיגלו אותו. אז הוא נכנס בגרירת רגליים.
וכשהוא הולך, כי לא מצאו מי הגנב, הוא ממהר כי הוא שמח. וככה ידעתי מי הגנב. מה את אומרת על הרב חזן? שהוא חכם. הוא חכם, הוא שם לב למשהו שקורה לנו בחיים הרבה פעמים, איילה. שכשיש משהו שאנחנו מפחדים ממנו, או לא אוהבים אותו, אז אנחנו מהירים אותים. גם לי זה קורה המון פעמים, שאני קשה לי בחשבון, אז אני, שיש לנו מבדק בחשבון, אני נכנסת לכיתה, וכל החברות שלי הולכות רגיל, כי קל להם בחשבון, זה בא להם זורם. שאני, אני הולכת כאילו לאט, לא יודעת מה יקרה, וזה מלחיץ אותי מאוד. מקסים. ואיזה שיעור את הכי אוהבת? שפה. וכשאת נכנסת לשיעור שפה, באיזה... אני רצה מציעה את החוברת ושמחה, אני מקשיבה יותר למורה, אני יותר כיף לי. מקסים. אז הרב חזן הוא לא רק חכם, הוא מבין את הנפש שלנו, והוא מצליח לקלוט איך אנחנו מתנהגים, האם אנחנו איטיים, אז זה אומר עלינו משהו, על כמה הדבר הזה קשה לנו, מטריד אותנו, מלחיץ אותנו, ומצד שני הוא גם מזהה את המהירות של התנועה ואת השמחה של הגנב בסיפור. מה את אומרת על גנבים בכלל? יאללה, את אוהבת גנבים, נכון? לא. למה את לא אוהבת גנבים? כי זה לא יפה לגנוב לאנשים. ומה הסיפורים האלה אומרים לנו על גנבים? בסוף מגלים את הגנב, אז בסוף אתה גם מפסיד. נכון. אני הייתי אומר שלפעמים, הרבה פעמים מגלים את הגנב, לא באמת תמיד, אבל בסוף זה לא טוב לגנוב. נכון. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי.